כוחותינו ממשיכים להעמיק את הפעילות הקרקעית בצפון עזה ובדרומה. מאז סיום ההפוגה בפעולה הקרקעית בעזה, כוחותינו חיסלו יותר מ-2,000 מחבלים מהאוויר, מהים ומהיבשה. הגדלנו את כמות הלוחמים הנלחמים במזרח חאן יונס, ואנחנו פועלים שם בנחישות עם 5 חטיבות חי"ר וכוחות הנדסה רחבים, בדגש ללחימה התת-קרקעית, להוציא את המחבלים החוצה, לשבת מעליהם, להילחם בהם כשהם יוצאים החוצה ולמצות את המרחב הזה מהטרור של חמאס.